אני אגיד ערב טוב לכולם, ונתחיל. כתיבת פגישה טיפולית, בכינויה בסלנג ורבט, או תיאור מקרה, וינייטה, ואולי כל כתיבה, לפעמים מצליחה ללכוד תנועה ייחודית ואישית ורבת פנים ורבדים, ולפעמים לא. לא פעם הכותב, וגם הקורא המקשיב לו, נותרים עם תחושה של תיאור מקרה כפו או מאובן, של ההתרחשות הדינמית החיה שעבדה בכתיבה. בזה, ובעוד שאלות הנוגעות לכתיבה בכלל, וכתיבה קלינית בפרט, ניגע ברעיון היום עם פרופסור דנה אמיר. היי דנה. היי. ושלום לכולם. קהל המצטרפים אלינו, תודה על הסבלנות עם כל הבעיה עם הלינק. אני אגיד מילה על עצמי. שמי קרין, דוקטור קרין בן ארי סמירה. אני פסיכואנליטיקאית מנחה בחברה הפסיכואנליטית לישראל, וכאן אני כחברה בצוות המוביל את זרמים ופרויקט הרעיונות שלנו בזום. האורחת שלנו הערב, ושותפה יקרה שלי בפרויקט הרעיונות בזום, היא פרופסור דנה אמיר. אני אציג אותה בקצרה, יש המון מה להגיד על דנה, שהיא יוצרת רבת פעלים, אני אגיד מעט מזה. דנה היא פסיכואנליטיקאית מנחה בחברה הפסיכואנליטית בישראל, סגנית דיקן למחקר בפקולטה לחינוך, ראש מסלול הדוקטורט הבינתחומי בפסיכואנליזה, וראש התוכנית לביבליותרפיה באוניברסיטת חיפה. דנה היא עורכת ראשית של מארג, כתב העת הישראלי לפסיכואנליזה, והיא משוררת וסופרת. היא הוציאה לאור 6 ספרי שירה, 3 ממוארים, ו5 ספרי עיון פסיכואנליטיים. בבקשה לשים בזום. איילת, זום, בשקט, כן, תודה. דנה הוציאה לאור 6 ספרי שירה, 3 ממוארים, ו5 ספרי עיון פסיכואנליטיים, שראו אור בעברית ובאנגלית, ועל כתיבתה זכתה בפרסים שונים, ביניהם גם בינלאומיים. אפרופו המיקרופונים, בבקשה תקפידו על מיקרופונים מושתקים. אפשר, לא יהיה לנו זמן לענות על שאלות, אבל אפשר להשתמש בפונקציה של הצ'אט למחשבות או אסוציאציות במהלך הראיון. טוב, אז אחרי ההקדמה הזאת, ניגש לעניינים. בעצם כבר ניגשנו, כבר יש לנו היסטוריה ארוכה היום הערב עם כל הזרמים. דנה, כשאני הזמנתי אותך לראיון הזה, גם בשל היותך איש טיפול, אבל גם כמי שהאומנות שלה היא כתיבה, היה לי נושא ושאלה שהעסיקה אותי. זה מעסיק אותי שנים כמדריכה על תיאורי מקרה, שנים כמורה שמלמדת מאמרים שבהם יש וינייטות להמחשה, וגם בעצמי כמטפלת שכתבה לא מעט ורבטים והציגה מקרים. השאלה ששאלתי אותך הייתה, מי זה בכלל היצור הזה, הוורבט הזה, תיאור המקרה? מה קורה במדיום הזה? מה עובר ולא עובר בעדשת המצלמה של הכתיבה שלנו? אז זאת שאלה מאוד רחבה. בואי תתחילי ונפליג משם. אבל רצית להגיד קודם משהו על רגע, אני הופכת את בלה לקו-הוסט, שנייה, כדי שהיא תוכל לעשות מניפולציות. רצית להגיד קודם משהו נכון? על המילה ורבט בכלל. על הסלנג בטח, הזה. אני אגיד. כשהוצאנו את ההזמנה, אז התחלנו לקבל ביקורת אמיתית ונכונה, שזה בכלל לא מילה בעברית. אבל אנחנו בכוונה השתמשנו בסלנג, זה כמו קריצה. בעצם ורבט זה שיבוש לשוני. זה עברות בלשון יחיד של המילה הלועזית ורבטים.
שמשמעותה מילה במילה. בעברית תקנית היינו אומרים שזה אולי שכתוב, או תמלול, או שחזור, משהו כזה. עכשיו, אני אישית מחבבת את השיבוש הלשוני הזה. משני טעמים שאני חושבת שבראיון אולי הם התבהרו. קודם כל, מפני שהוא שומר על הניחוח של הזרות, הזרות שלו לעברית. זרות שככה, שיש גם בוורבט ויש בתיאור מקרה שעוד ניגע בהם. והשני, כי זה טומן בחובו איזה מימד של המצאה, בדיון. וזה גם לוקח אותנו, ישר לרעיון. אז בואי דנה, בואי נדבר על מה נקלט ולא בעדשת המצלמה. מה נקלט או לא בעדשת המצלמה? העדשת המצלמה של תיאור המקרה, את מתכוונת? של הכתיבה, כן. של הוורבט, של הכתיבה, כן. אני חושבת זו שאלה נורא גדולה שמעסיקה אותי הרבה שנים, גם ככותבת, אבל האמת היא שאפילו עוד יותר כקוראת, כי אני כבר הרבה שנים קוראת בכל מיני כובעים, עבודות שעוסקות בתיאורי מקרה. עבודות טובות, אני לא מדברת עכשיו על עבודות לא טובות שהן בעיה אחרת, אבל עבודות מצוינות אפילו, שמתארות טיפולים מצוינים, ובכל זאת, שנים יש לי הרגשה שמשהו הולך בהן לאיבוד, שבאיזשהו אופן הן שומטות את מה שהן מנסות לאחוז בו, ושזו בעיה נורא גדולה, כי אני לא יכולה לשים את האצבע על שום דבר שקשור בעובדות או בפרטים, זה משהו אחר, שבאיזשהו אופן מנסה ללכוד ושומט מתוכו את מה שהוא מנסה ללכוד. ובתוך החיפושים שלי אחר התשובה לשאלה הזאת, מה קורה בתוך מעשה הכתיבה הזה? זה כמובן קורה לא רק בתוך תיאורי מקרה, אבל אנחנו סביב כתיבת תיאורי מקרה הערב, אז לכן כן. אני עוצרת על זה. בתוך החיפושים שלי, דורית מגיבה, אבל דורית, את אומרת ממש מה שקרין אמרה לפני רגע, זה נכון, כמובן. בתוך החיפושים שלי נתקלתי בספר, לא סתם את אומרת עדשת המצלמה, נתקלתי בספר מחשבות על צילום של רולנד בארת, ספר שקראתי לפני המון שנים, וקראתי אותו שוב בשנים האחרונות לעומק. זה ספר שעוסק בעצם בצילום, בכלל לא עוסק לא בפסיכואנליזה ולא בתיאורי מקרה, ולא מנסה בכלל להקביל משהו למשהו. אבל אני מצאתי המון הקבלות בין מה שהוא כותב על אומנות הצילום ומה שהוא כותב על תיאורי המקרה. באחד הפרקים של הספר הזה, הפרק שאני הכי אוהבת, שנקרא תצלום גן החורף, בעצם מספר על החיפושים שלו אחר תמונה שתחזיר לו משהו מאימא שלו אחרי מותה. הוא היה מאוד קשור לאימא שלו וחי איתה ממש עד מותה, ואחרי מותה הוא חיפש בין ערימות של תצלומים, תצלום שיחזיק משהו ממנה בשבילו. והוא עובר על כל התצלומים המאוחרים שלה, שבוודאי אוחזים את הדמות המבוגרת שלה שהוא הכיר. והוא לא מוצא אותה בהם. הוא עובר אלבום אחר אלבום, ושום תמונה, לא, היא לא באמת היא. הוא כותב משהו נורא יפה. בהקשר הזה הוא אומר, לומר על תצלום כלשהו זו כמעט היא עצמה, זה היה מייסר יותר מלומר אין זו היא כלל. כלומר, כמעט הרבה יותר גרוע מאשר זו לא היא. והוא גם אמר, הוא אמר, אני לא מוצא אותה, אני מזהה אותה, אבל אני לא מוצא את המהות שלה בתוך התמונות האלה. והוא, אחרי ימים שהוא מבלה בהם עם האלבומים האלה, הוא מוצא תצלום, שהוא קורא לו תצלום גן החורף, על שמו הפרק הזה. בתצלום הזה היא ילדה קטנה. אני אקרא לכם את הקטע, זה מדהים. התבוננתי בילדה הקטנה ומצאתי סוף סוף את אמי. הצלילות של פניה, התנוחה התמימה של ידיה, המקום שעמדה בו בצייתנות, בלי להבליט את עצמה ובלי להסתיר. ולבסוף הבעת פניה. כל זה העמיד דמות של תום מופלא. כל זה הפך את עמידתה מול המצלמה לאותו פרדוקס לא מתיישב שבכל זאת החזיקה בו כל ימי חייה. אישור תקיף של עדינות.
והוא אומר, הרגע הזה אה, היה הרגע שמצאתי אותה. התצלום הזה החזיר לי אותה. התצלום הזה לא היה דומה בשום דבר לאם שהוא הכיר. זאת ילדה. זאת אומרת, היא הרבה הרבה שנים לפני שהיא בכלל ילדה אותו. אין לו שום מהמם, זיכרון של הפנים שלה. ובכל זאת משהו בתצלום הזה, הוא אומר, החזיר את ההוויה הייחודית שלה, שהתצלומים המאוחרים, שבוודאי החזיקו את הזיכרון שלה, שמטו מתוכה. אני נעצרתי על הדבר הזה, על הפרק הזה, מפני שאני הרגשתי ומרגישה עדיין, שבאיזשהו אופן בכתיבת תיאורי מקרה, הרבה פעמים קורה לנו מה שקרה לו מול התצלומים, שהוא קורא להם התצלומים האנלוגיים. אנחנו נצמדים לפרטים האנלוגיים, לרצף הכרונולוגי, לעובדות, אפילו לעובדות הרגשיות, אבל אנחנו איכשהו קורסים שוב ושוב לתוך הצפוי, המובן מאליו, הבנאלי, שהוא לא ההפך מנכון, אבל הוא כן ההפך מחי. מהמם. במובן הזה אני חושבת שמה שהוא אומר היה, אני לא יודעת אם תשובה, אבל כיוון אותי לשאול יותר נכון את השאלה, מה נשמט לנו? מהמם. ואני זה רוצה נורא, להגיד על זה עוד משהו כן. שדווקא קשור לאוגדן, למה מהמם, שאוגדן כותב על הקינה, על עבודת האבל, בפרק על עבודת האבל. הוא מהמם, כותב משהו נורא יפה, הוא כותב, קינה לא מתחילה ביגון, היא המאמץ להשיג יגון בחוויה של הכתיבה, ויותר מאוחר באותה פסקה הוא אומר, קינה צריכה ללכוד בתוכה לא את הקול שעבד, אלא את הקול שנולד בתוך חוויית האובדן. אני רוצה להגיד, זה מה שתיאורי מקרה צריכים לעשות. הם סוג של עבודת אבל, הם צריכים לשחרר משהו כדי ללכוד אותו. הם צריכים מהמם, להחיות משהו, לא לכתוב עליו. זה מה שאני מחפשת, ככותבת, אבל גם כקוראת. וזה מה שהרבה פעמים אני לא מוצאת. כן. זה נורא נוגע ללב, הסיפור על התצלום של אמו. וזה בעצם באמת, זה כמו שאת אומרת, זה בעצם כמטפלים, אנחנו מנסים לחשוב איך לוכדים מחדש, בתוך הכתיבה, נגיד, של ורבט או תיאור מקרה, את הרשת, את ההוויה, את הרשת הילדית, הגולמית, אולי הייתי אומרת, של המטופל, של המטפל, ושל כל מי יודע מה שזורם שם ביניהם. נכון? זה ככה, זה אפילו לא תצלום, זה כמו סרט קטן, או הרשת, שאנחנו מנסים. זו מילה נורא יפה. כן, הרשת של הטיפול, הייתי אומרת, מהמם, הרשת של כן, המפגש. כן, איזה כן, פרצוף יש למפגש הזה. כן, אבל כן, באמת לא במובן הנקודתי, אלא במובן המתמשך שלו. כן. זה לוקח אותי למחשבה על שכבות ורבדים שיש במעשה הכתיבה. את שלחת אליי מאמר אחרון שלך, מאוד מאוד יפה, שעומד להתפרסם בקרוב נכון. בשיחות הקרוב. ובמאמר הזה את הולכת בעקבות הגיאוגרף ברון, ככה, אולי בעצם בעקבות פונטליס גם, נכון? הפסיכואנליטיקאי המעניין הזה. ואת כותבת שכל מעשה כתיבה הוא קולאז' עשיר וייחודי של אזורי מדף, אזורי מצולה ואזורי תהום. תסבירי לנו קצת על המטאפורות האלה, על הרבדים האלה. זה יעזור לנו לחשוב על איך לוכדים את הרשת. איך כותבים בכלל, איך כותבים תיאור מקרה. תסבירי לנו קצת יותר, תניחי לנו את השפה. Mm. זה באמת מדף מצולע ותהום, זה מונחים שפונטליס משתמש בהם, הוא לא באמת משתמש בהם אגב, זה בפרק שנקרא דיפרסיות הוא מזכיר אותם, הוא בכלל לא משתמש בהם בשום צורה, הוא פשוט מניח אותם כמו אסוציאציה, וזה בעצם שלושה מונחים שהגיאוגרף ברון, אבל עוד גיאוגרפים בעקבותיו, משתמשים בהם כדי לתאר גבהים שונים של מים. אזורי המדף זה האזורים הכי פחות עמוקים, אזורי המצולה היותר עמוקים, ואזורי התהום זה האזורים הכי הכי עמוקים. ושוב, הוא מניח את המונחים האלה שם בלי לעשות איתם שום דבר, אבל הם תפסו אותי, לא כשחשבתי על דיפרסיות דווקא, אלא כשחשבתי על הכתיבה. ובמאמר הזה אני מנסה למפות כל מיני טקסטים כתובים דרך המונחים האלה. אז
אולי כדי למפות צריך קודם להגיד מה הם, זה הגדרות שלי, אבל הן שואבות מהאסוציאציה הזאת של פונטליס. אזורי המדף של הכתיבה הפסיכואנליטית זה אזורים שהם, זה מצחיקה המילה מדף, אני חושבת על המילה מדף גם כעל מדף הספרייה, אזורים שרולנד בארת היה קורא להם אזורי הסטודיום, זה האזורים שבהם אנחנו פורעים חוב למה שנכתב לפנינו, מה שעוד ייכתב אחרינו, אנחנו אפשר לומר עורכים את סקירות הספרות שבהרבה מובנים הם סוג של מתן קרדיט למה שנאמר לפנינו, גם כדי לצאת ממנו אבל גם כדי לכבד אותו. ולכן אזורי המדף של הכתיבה הפסיכואנליטית הם אזורים שאני חושבת שבהרבה מובנים הם פורעים חוב. עכשיו, כדי שתהיה כתיבה ראויה לשמה אי אפשר רק לפרוע חוב, צריך גם לפרוע סדר. האזורים של המצולע ושל התהום הם אזורים שיש להם איכות, יותר איכות של פריעת סדר מאשר פריעת חוב, אבל זה מין היררכיה כזאת. האזורים של כתיבת המצולע... את מתכוונת לפריעת סדר במובן של להתפרע? כן, להפריע לסדר? כן, כן. אוקיי. לחתור תחתיו, לא רק לפרוע חוב, אלא... כן, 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 זה היה... משהו חדש גם. כן, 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 אי אפשר להגיד משהו חדש אם לא קצת פורעים את הסדר הקיים. כן. אם רק מצייתים לו, אז אנחנו לא באמת יכולים להגיד משהו חדש, או לחשוב משהו חדש. אז באמת, אזורי המצולע זה אזורים שבהם אנחנו כן נכנסים כבר לעומק של המים, כלומר אנחנו כן צוללים לתוך תיאורי המקרה, אבל אנחנו לא צוללים אליהם נטולי עזרים, אנחנו מצוידים, גם במשקפות מושגיות, העברה, העברה נגדית, הזדהות השלכתית, כל אחד עומס על גבו את המשקפות המושגיות, את בלוני החמצן התיאורטיים שלו, ומצויד במשקפת המושגית שלו. זאת אומרת, אנחנו צוללים לתוך אזורי המצולע, שבהרבה מובנים תיאורי המקרה נמצאים בהם, ונכתבים מתוכם, זה לא צלילה עיוורת, זו צלילה שהיא מצד אחד עמוקה ומצד שני אנחנו יודעים מה אנחנו מחפשים ואנחנו גם הרבה פעמים עולים משם עם השלל הזה בידיים שלנו, מצאנו, חיפשנו איפה עבדה העברה, איפה עבדה העברה נגדית, איפה ראינו מתקפות על חיבור, כמו הערב, איפה, לא יודעת, אפשר לחשוב על המון מושגים בהקשר הזה, אנחנו צוללים יחד איתם וגם מוצאים את מה שחיפשנו, כלומר אני רוצה להגיד כשאנחנו יודעים מה אנחנו מחפשים, רוב הסיכויים הם שנמצא את מה שחיפשנו, לא נמצא משהו אחר מלבד מה שחיפשנו. וזה מביא אותנו לאזורי התהום, שהם האזורים שבהם אנחנו לא צוללים מצוידים במשהו, ואנחנו גם לא יודעים מה אנחנו מחפשים, ובדרך כלל אנחנו לא מתכוונים אפילו להגיע אליהם. זה אזורים שאנחנו בתוך הכתיבה נשמטים לתוכם. אנחנו נמצאים בתוכם, לא מוצאים, אלא נמצאים בעצמנו בתוכם, הרבה פעמים לראשונה. כלומר, בשונה אני רוצה להגיד אזורי מדף ואזורי מצולע, תהומות זה לא שבילים מסומנים. אנחנו, כל תהום היא מאוד אישית, אנחנו נשמטים לתוכה לבדנו, ואנחנו צריכים גם למצוא את דרכנו החוצה לבדנו. אין שום ידע, אפילו ידע של מישהו אחר שמאוד מנוסה בתהומות, לא יעזור לנו להיחלץ. אנחנו יכולים להיחלץ רק בכוח עצמנו, וההיחלצות היא מאוד מאוד פרטית. ולכן זה אזורים שכשהם נמצאים בתוך הכתיבה הם באמת אזורים יותר ממואריים או יותר אוטו-אנליטיים. כלומר, זה אזורים שבהם קורה משהו לכותב, שהוא לא חיפש אותו, לא התכוון לו, לא תכנן אותו, אבל הוא קורה, הוא מפתיע. אלה אזורים שרולנד בארת למשל קורא להם אזורי הפונקטום בתוך הצילום, כשמשהו מנקב אותנו, כשמשהו פוצע אותנו, ולא התכוונו להיפצע או להינקב, ובכל זאת זה מתרחש. כשזה מתרחש, אז מעשה תצלום או מעשה כתיבה הם ראויים לשמם, קורה משהו שמפתיע אותנו, קורה משהו ששומט אותנו לתוכו, אבל גם מוצא אותנו או מחלץ אותנו מתוכו באופנים שלא ידענו. כיוון שאני באיזשהו אופן חושבת שכל כתיבה פסיכואנליטית יש לה את כל האזורים האלה, היא קולאז' של האזורים האלה. יש לה אזורי מדף, יש לה אזורי מצולע ויש לה אזורי תהום. אני חושבת שזה נורא מעניין לקרוא עבודות פסיכואנליטיות דרך הפריזמה הזאת ולנסות למפות אותן דרך היחס הייחודי שהן יוצרות בין
המדף, המצולע והתהום. מהמם, ובאמת במאמר הזה אני מדגימה את זה דרך כל מיני, דרך 3 כותבות למען האמת. מהמם. אבל בעצם אפשר להסכים שהסוגה של תיאורי מקרה היא בדרך כלל נמצאת בטריטוריה הזאת, המרובע, המעובע של אזורי המצולה, רובה היא שם, אני נכון? חושבת. היית אומרת שזה ככה? כן, הייתי אומרת כן, שרוב תיאורי המקרה נעים בין אזורי המדף לאזורי המצולע. מהמם, ולפעמים יש איזה רגע תהומי, מהמם, שהיה שווה בשבילו לקרוא הכל. גם אזורי המצולע הם יפים מאוד, אבל אני אומרת, לפעמים כשאנחנו מזהים איזה רגע של תהום, אה, זה אוחז אותנו באופן שלא אזורי המצולע ולא אזורי המדף היו אוחזים אותנו. מצד שני, אני גם רוצה להגיד, אי אפשר לכתוב רק מאזורי התהום. זאת אומרת, מהמם, זאת לא אפשרות, לא לכתוב רק מאזורי התהום וגם לא לקרוא רק את אזורי התהום. מהמם, צריך את אזורי המדף והמצולע. אני חושבת שהכתיבה במיטבה היא תנועה טבעית דווקא בין כל האזורים האלה, היא נעה, לא לפי הסדר דווקא. דווקא העבודות הכי משמימות זה אלה שנעות לפי הסדר. מהמם, מהמדף למצולע, מהמם, וחזרה למדף זה הדיון. כלומר, סקירת הספרות היא המדף, אחר כך יש מצולע ואחר כך יש עוד מדף. אני חושבת שהכתיבות היותר מעניינות הן דווקא אלה שיש ביניהן כל הזמן איזו תנועה רוכשת בין מדף לתהום, למצולע, למדף, לתהום, לעוד תהום. זאת אומרת, הן לא מסודרות. זה כתיבות שיש להן איזה משהו נודד בתוכן. פנטליס אגב הוא כזה. הוא מהמם, בעצמו אומר כשהוא מתאר את הכתיבה שלו, שהוא מפקיר את עצמו לזרם של השפה. מהמם. אני חושבת שכתיבה שמפקירה את עצמה לזרם של השפה, יש לה את התנועה הטבעית הזאת בין האזורים השונים והגבהים השונים, ואז היא חיה. אני רוצה לשאול אותך, פתאום עלתה לי מחשבה חדשה כשאני מקשיבה לך, שזה כבר אומר שהמטאפורות האלה הן מאוד חיות, אם הן ככה יוצרות מחשבות חדשות. האם בעצם, נגיד כשאני שומעת, נגיד מישהו מציג בפניי מקרה בקבוצת הדרכה או בהדרכה אישית, בעצם אז היכולת שלי להידבר איתו ולעזור לו זה באזורי המדף והמצולה, הייתי אומרת, אבל את אומרת שבאזורי התהום הוא בעצם לבד, נכון? כן, אז היית אומרת שאולי זה נוגע במה שוויניקוט קרא לו, האזור האי קומוניקדו, זה יכול להיות. קשור גם בזה? זה אותו יסוד מקודש כאילו בנפש של העצמי, ככה שהוא לא מתקשר כל כך, ואם ככה פולשים אליו מבחוץ, אז וויניקוט אומר זה כמו להיאנס, או אפילו להאכל על ידי קניבלים. זה Mm, כאילו משהו מאוד מאוד שמחלל את העצמי. היית אומרת שאולי זה גם נוגע בזה? כן, גם אני לא חשבתי על זה לפני, מהמם, אבל את צודקת. אני חושבת שזה אזור שהוא ספק מתקשר, מהמם, ובוודאי אסור לפלוש אליו. אבל מהמם, כשמתעוררת תהום כזאת, וכמו שאת אומרת, האדם תמיד לבד בה, מהמם, הרבה פעמים היא מהדהדת תהום גם אצל האדם האחר. זאת אומרת, באיזשהו אופן מהמם, ברגע הזה יש יותר מתהום אחת, מהמם, וגם אם לא מנסחים אותן במילים, יש משהו באפשרות להיות אמ, באיזה דואט של תהומות, שיש בו נחמה גם. זה מהמם, רגעים מאוד יקרים, גם אם הם רגעים שלא מומללים, לא, מהמם, לא מקבלים ניסוחים מסודרים. מהמם. את נותנת דוגמה מאוד מאוד יפה במאמר שלך. את רוצה קצת לספר לנו עליה, מהממואר? דוגמה שלי, כן. על אזורי התהום, כי נדמה לי שאזורי המדף והמצולה, אינטואיטיבית, אנחנו פוגשים אותם יותר. כן, כן, אם נכון. ככותבים, אם כמציגים, אם כמדריכים על תיאורי מקרה, ואיכשהו התהום הזאת שמזיזה אותי על הכיסא גם עכשיו, היא פחות מובנת, מהמם. אז בואי אני נחשוב יכולה עליה להבין. קצת. הדוגמה שאני נותנת במאמר הזה זה דוגמה
של תספרי לנו על זה. לפני, לא יודעת בעצם מתי, כמה שנים, לא זוכרת כמה, 3 שנים אולי, נתתי את הרצאת פתיחת השנה בחברה הפסיכואנליטית, ובחרתי לתת הרצאה שעסקה בצורה ייחודית של התקשרות או אי התקשרות, שמאפיינת ילדים ששרדו טראומות מוקדמות. וההרצאה הזאת התבססה על ממואר שכתבתי, שנקרא אבני ריחיים, על האימוץ של הבן הצעיר שלי. וכדי אוקיי, לא יודעת, 2, 3 שנים בעצם אחרי, חזרתי אחורה לראות מה כתבתי בממואר הזה, וראיתי שיש איזה, אני אגיד את זה יותר ברור, ההרצאה שנתתי מבוססת על הממואר הזה, אבל היא מחשבה עליו, זאת אומרת, היא בעצם היא הרצאה שיש בה חלקים תיאורטיים, המשגות תיאורטיות, יש פער בין ההרצאה לבין הממואר. ואני רוצה להראות את הפער בין, אני יודעת, אזורי, נגיד, מצולה ואזורי תהום, דרך לקרוא קטע מהממואר וקטע מההרצאה, ולהראות איך בעצם אותו דבר, יש לו תצורת תהום ותצורת מצולה. אז אני מתחילה מהקטע שבעצם לקוח מהממואר, ואני קוראת לכם אותו. בימים הקשים ביותר יצאה דעתי לתוך גופי. פיתחתי דלקות חוזרות בדרכי השתן, כך שכל השתנה הייתה כרוכה בדימום ובכאב חריף. מחמת הפחד להשתין, חדלתי לשתות. נכוויתי שוב ושוב מידיות אסירים, מזרם המים החמים בכיור, מתנור הבישול. בתוך 2 עברתי בזה אחר זה ניתוח לתיקון בקע טבורי, ביופסיה של בלוטת התריס וביופסיה של השד. מחשבותיי נדדו אל המוות לא אחת, אך הן נדדו אליו לא כי רציתי למות, אלא כי לא ידעתי עוד איך לאהוב את החיים שחייתי. דימיתי אותו, את המוות, לצילו של עץ, לפעמון נחושת, למאגר מים. לא רציתי לשוב. זה הקטע מתוך הממואר. אני רוצה להגיד שגם בתוך הכתיבה הממוארית, שהיא ממילא כתיבה משוחררת וחופשית, הקטע הזה הפתיע אותי. זאת אומרת, לכאורה לא כתוב בו שום דבר שלא ידעתי, ובכל זאת החוויה של הכתיבה שלו הייתה חוויה של הישמטות לתוך משהו, לא כאילו שליתי משהו מתוכי, אלא כאילו נשמטתי לתוך משהו. ולכן הכתיבה של החלק הספציפי הזה הייתה מלווה לא רק בחוויה של מוכרות, כמו שקורה כשאנחנו שולים מתוכנו משהו שידענו שנמצא שם, אלא גם בחוויה של זרות. עכשיו, בדיעבד, ממרחק שנים, נגיד מהרגע ההוא, אני מבינה כמובן הרבה דברים. אני מבינה שבקע טבורי הוא במובן מסוים גילום גופני של הבקע הראשוני של חבל הטבור, שצריך היה לחבר ביני לבין התינוק הזה. שביופסיה של השד קשורה באופן שבו חוויתי את השד שלא יכול להעניק אותו כשד חסר. אבל למה לא רציתי לשוב? למה המשפט הזה? זה הציק לי. ושאלתי את עצמי, יכול להיות שהפכתי כאן משהו כדי להסתיר אותו מעצמי? יכול להיות שמה שהסתרתי מעצמי היה שמאחורי המילים לא רציתי לשוב, הציצה דווקא המשאלה ההפוכה, להשיב את הדברים לאחור? אלה השאלות ששאלתי את עצמי. ואני רוצה להגיד, אולי כדי לא להישאר בתוך התהום של השאלות האלה, אלא ליצור מתוכה דרך חזרה, עברתי בהרצאה שביקשו ממני לתת מאזורי התהום לאזורי המצולה. ובהרצאת הפתיחה ההיא שנתתי, לא יודעת, בטח שנה אחרי הממואר הזה, הרצאה שעסקה במה שקראתי לו היפוטוניה והיפרטוניה. אצל הילד המאומץ, כתבתי את הקטע הבא, שגם אותו אני קוראת. במהלך המסע הזה מופקד גם אצל ההורה המאמץ השילוב המתעתע בין היפוטוניה והיפרטוניה נפשית. אם ההיפוטוניה הנפשית של הילד באה לידי ביטוי בהתכוונות הרופפת כלפי עצמו וכלפי הדמויות המשמעותיות לו, ההיפוטוניה ההורית תבוא לידי ביטוי בפיתוי של ההורה לוותר, להרפות, להחזיר ולחזור בו. ואני רוצה להגיד, אלה 2 התייחסויות לאותו דבר, אבל אחת היא מאזור התהום, ואחת היא מאזור המצולה. וכשאני קוראת עכשיו את השורות האלה של אזור המצולה בעקבות אזור התהום, אני נזכרת במה שצוללנים מדברים עליו כשהם עולים מהעומק
למעלה, על פני הים, ומופעל על הריאות שלהם לחץ שעשוי לפוצץ את הריאות. מהמם, אני חושבת שבאיזשהו אופן המעבר מאזורי התהום לאזורי המצולה יש בו הקלה, כי הוא מעלה אותנו יותר למעלה. מהמם, הוא מכביד פחות על הריאות, וכאמור הוא גם עוזר לנו להשתמש בכלים שיש לנו, במשקפות שאנחנו מכירים, תיאורטיות מהמם, ומושגיות. אבל צריך גם להיזהר לא לעלות מהר מדי, כי אם עולים מהר מדי, הריאות באמת מתפוצצות. ולכן התנועה צריכה להיות תנועה הדרגתית. ואני חושבת שמה מהמם, שהרגשתי בתוך התנועה, בין כתיבת התהום הממוארית לכתיבת המצולה היותר תיאורטית, היא שהיא עזרה לי לעבור מהספציפי ליותר כללי, מהחיבור הייחודי שלי לילד הזה, לבקעים הטבוריים הספציפיים שלו, לאיזה חיבור בין אם מאמצת וילד מאומץ אוניברסליים, ואולי אפילו בין כל אם לכל ילד. מהמם, זאת אומרת, זה עזר לי לעבור, ואני חושבת שזה מה שהמעבר מאזורי מצולה מאזורי תהום לאזורי מצולה עושה. זה עזר לי לעבור ממקום המאוד אישי למקום שגם מדבר מאפשר להסתכל דרך פריזמה שהיא יותר כללית, שהיא גם תיאורטית, שאפשר ללמוד ממנה לא רק עליי ועליו, אלא בכלל על סוג החיבור הזה, ועל ההפרעות המוקדמות בחיבורים האלה בין אם לילד. אני זה חושבת... בתנאי ששורדים את הערעור שהיה שם, לא? טוב, אם שרדנו כדי לכתוב, אז מהמם, כן. אבל אולי גם כתבנו כדי לשרוד. כן. אבל יש בזה יסוד מערער, לא? בנפילה הזאת אל התהום. בטח. אבל מהמם, בטח מאוד, אבל יש בזה גם יש בזה גם יסוד מציל. מהמם, אני חושבת, כי יש הרבה מאוד דברים שרק, אני לא אומרת שצריך לחיות באזורי התהום, גם אי אפשר לחיות בהם. אי מהמם, אפשר אפילו לכתוב רק מהם, אז בוודאי אי אפשר לחיות בהם, אבל אני כן חושבת שזה אזורים שכשהם נשמטים לתוכם, בכוונה אני אומרת נשמטים, כי זה השמטות פסיבית, לא אקטיבית. מהמם, התנועה באזורים האחרים היא יותר אקטיבית. בתהום אנחנו לא אקטיביים, אנחנו נשמטים לתוך משהו, אבל ההשמטות הזאת, יש לה כוח לתת לנו, אה, לא יודעת, להאיר לנו משהו שאחרת לא היינו יכולים לראות אותו. מהמם, דווקא בגלל שזה כמו מה שביון אומר על אלומת אור אפלה. לא האור, לא הפנס הזה שאנחנו שמים כדי להאיר מהמם, דברים במודע, אלא אלומת האור האפלה שבאיזשהו אופן אה, יש משהו שמחוויר אה, בזכותה. מהמם. מישהו כתב כאן שאולי זה כמו שאנחנו נשמטים אל חלום, לדעתי בתהום, אנחנו נשמטים לאיזה חלום בלהות גם. גם. וככה, אם אנחנו שורדים ויכולים להמשיך לנשום את זה, לעשות עם זה משהו, זה באמת נהיה חלום, זה נהיה... אז אנחנו עולים למים עמוקים, אבל לא כל כך מאיימים כמו מי התהום הנוראים האלה, כן. את יודעת, אני חושבת שזה מזכיר לי, זה מזכיר לי משהו שקרה לוויניקוט. כשהוא עשה את ההרצאה שלו, כשהוא נתן את ההרצאה המכוננת שלו, השימוש באובייקט, ב-1968 בפני החברה הפסיכואנליטית בניו יורק. אני לא אספר את הכל, אני אנסה לתמצת קצת ממה שנראה לי שקרה לו, ותראי ככה אם זה מדבר אלייך, ואם זה מהדהד את הדברים שאת ניסית להגיד. בעצם וויניקוט נסע, והוא ניסה להגיד לקהל, שמניסיון הקליני שלו, הוא למד שיש מטופלים, שנדמה להם שהם צריכים ממש להגן על המטפל, מפני ההרסנות או התוקפנות שלהם כלפיו. ורק כשהם מוכנים להסתכן שהם יהרסו את האנליטיקאי, ובעצם לראות שהוא שורד, הוא לא נוקם, הוא ממשיך להיות איתם, הוא לא מתנתק, רק אז הם יכולים באמת להתחיל כמו להשתמש בו כדי לגדול. אני לא ארחיב על ההרצאה, אבל אני אספר שלפני שהוא נסע לניו יורק, הוא כתב 2 תיאורי מקרה. הוא ישב בבית וכתב לעצמו 2 תיאורי מקרה.
עכשיו, אחד מהם הוא זה שגם התפרסם בספר, הפסיכולוגיה של השיגעון בעברית. אני כותבת לו מבוא והתייחסתי אליו, אבל הדבר המעניין הוא שלגמרי במקרה, כשנתתי איזו הרצאה על הדוגמה הקלינית שיש איתה המון בעיות, מישהו סיפר לי שבדיוק יצא איזה פרסום של המקרה האחר, שוויניקוט לא פרסם מעולם, ונמצא בעצם בארכיון בריל בניו יורק. עכשיו, בכל כתבי מצאתי את הדוגמה הזאת, וקראתי אותה. והדוגמה הזאת פשוט יפהפייה, היא קומוניקטיבית לגמרי. הייתי אומרת שהיא מטיילת במצולות, יפה יפה, היא עשירה, יש בה גוונים, יש שם מטופלת, שבתוך הדיאלוג איתו, פתאום יש לה איזו מחשבה, שהיא לא מעיזה בהתחלה להגיד, שבא לה להעיף כוס תה בקליניקה שלו, ושהתה יתפזר, ויש דיאלוג מאוד גדול איתו, על מה היא כן מוכנה ומה היא לא מוכנה. היא אפילו אומרת לו באיזשהו שלב, אני מרגישה כאילו אני מטפסת מעליך ודורכת מעליך, ואני נמצאת מעליך. זאת אומרת, זה יופי של דוגמה, להמחיש בה את הרעיון שלו, על להעיז להוציא את התוקפנות, להעיז לבטא אותה, ואז להשתמש במטפל. ומשום מה, דווקא את הדוגמה הקומוניקטיבית, שיש בה הרבה עומקים והרבה גוונים, הוא לא בחר. במקומה, הוא הלך ונסע בניו יורק חצי שעה, את ההמחשה הקלינית על איזה מטופל נבח, שהיה לו אם חזקה ואב מאוד מאוד חלש, שהוא פחד לעורר את זעמה, וכמובן את זעמו של וויניקוט גם. זה מטופל מאוד אובססיבי, שהוא בכלל נמנע מכל מחווה ספונטנית, ובטח גם משהו יותר תוקפני, והוא גם לא נענה לטיפול שאותו הוא מנהל באופן רציונלי, עושה שיעורי בית, מה שאמרת לי בשבוע שעבר, מתקשר למה שאני אומר היום, והם לא יוצאים מהדבר הזה ככה, זה משהו מאוד מאוד משתק. ובתוך כל הרבדים הסבוכים, שנורא קשה, בגלל שגם המטופל כל כך אובססיבי ולא עשיר, קשה להבין מה וויניקוט מנסה לתקשר שם. וויניקוט מספר שהיה איזה רגע שריגש אותו, אפילו לא בזמן המפגש. הוא קלט את זה אחרי שהמטופל יצא מהחדר, זה איזה רגע ממש שמתפוגג כזה, שבאמת קשה להבין איך הוא חשב שהקהל יתפוס את זה בכלל. והרגע הזה זה שבתוך איזה פטפוט שלם וכמו שיחה ידידותית, מתפלקת ככה למטופל המעוכב הזה, מין דיבור יותר אגבי על אוליבר קרומוול. זה המצביא מהמאה ה-17, כן? שבמלחמת האזרחים באנגליה, הוא הדיח את המלך צ'ארלס וערף את ראשו. והוא מתחיל עוד איזה שתי אסוציאציות שוויניקוט מאוד מאוד משמח בהם, והוא אומר שבשבילו זה היה רגע של הענות בטיפול, במובן של ביטוי עצמי חופשי יותר וגולמי יותר של תוקפנות, שיכולה הייתה להיות נחווית, גם אם היא מוסתרת בתוך פטפוט. טוב, תוצאות ההרצאה שלו בארצות הברית ידועות. וויניקוט קרס באותו הערב. האמריקאים לא קיבלו את הרעיונות שלו ותקפו אותו על המחשבות על תוקפנות, ואמרו לו שהדוגמה הקלינית בכלל לא מראה את הרעיון שהוא מנסה להגיד, והוא בערב הוא מרגיש רע, מסתבר שהוא היה בהתקף לב, הוא מאושפז חודש ימים, שבו הוא ממשיך להתעסק במה היה לי שם ומה היה לי שם, והוא חוזר ללונדון, די חלוש, ואז יש איזה פרץ של כתיבה חדשה, שבתוכה כמה חודשים אחר כך, הוא גם הוציא את המאמר היחיד, שבו הוא עוסק באב, כאובייקט פנימי קדום, וויניקוט שתמיד היה האם והתינוק,
מוציא בעצם את המאמר הזה, ואני שואלת את עצמי כל הזמן, מה, מה היה בהתמוטטות הזאת? ואולי התשובה היא באמת הנפילה הזאת לתהום. אולי גם וויניקוט, כמו המטופל הזה, שדווקא את המקרה הלא מוצלח שלו, הוא הציג, זה מישהו שמדבר על קרומוול, ומזכיר שם את האל האב בתקופה של קרומוול, שעשה סדר, ומזכיר שם איזה וויליאם בלייק, משורר, שאמר, I fear the fury of my wind, אני פוחד אולי בעצם כוח המשיכה שלה היה הלא ברור הזה, הלא ברור הזה שקשור בגברים, שקשור במשהו חזק ואבהי, שוויניקוט נמנע ממנו כל חייו, הוא כמו נשמט אליו, וכמו כמעט התערער מזה. זה היה לו זר, הוא פגש שם משהו זר, אבל משהוא קם מזה, משהו נפתח. זה משהו דומה למה שאת חושבת עליו, דנה? אני חושבת שכן, אני חושבת ש... אני לא מכירה כמובן את המקרה הזה כמוך, אני זוכרת שכתבת גם מבוא נכון? מהמם, לתיאור הזה, אבל אני כן זוכרת שהוא באיזשהו רגע אומר שם על המטופל, על התיאור שהוא כן הביא, מהמם, שהוא משהו על אב שאפשר היה לאהוב. נכון. ואני חושבת שאולי במובן הזה זה היה מין תיאור מקרה שהייתה לו באמת איכות אוטו-אנליטית, איכות ממוארית מהמם. סמויה. ממוארית, כן, הוא חיפש וויניקוט בעצמו אולי, איזה כן. אב שאפשר לאהוב, מהמם, וקרס לתוך התהום הזאת ושלה מתוכה בסופו של דבר, אחרי ההתמוטטות שלו, כן, אב, שהוא, כמו שאת אומרת, הצליח להכניס אותו לתוך הפריים המושגי שלו, כלומר לתוך מהמם, אזורי המחשבה שלו. אבל מהמם, כן, אני חושבת שאת מתארת הישמטות מהסוג הזה. החל מהמקרה שהוא ממש קורא בור לרגליו באמצעותו. כן. חלה בהתמוטטות בפועל, שבאה אחרי המקרה הזה, מהמם, אחרי ההישמטות לתוך הבור של המקרה הזה. כנראה היה מהמם, צריך להישמט לאן שהוא נשמט, מהמם, כדי לשלוט משם אב שאפשר היה לאהוב, אב שהוא יכול היה לאהוב. כן. אז זה מחבר אותי על מה שאת אומרת לשאלה שסימי קודם הניחה פה, אני לא יודעת אם אני אצליח לראות אותה. יופי, אני לא אני רואה את הצלחתי. זה. כן, אוקיי. סימי כותבת, נראה לי ששורדי השבעה באוקטובר נשמטו לתוך התהום, והאם הם יכולים גם להינצל משם, זה מציע תקווה. ואני חושבת על ההישמטות לתוך, וזה בא בעקבות משהו שאת אמרת קודם, אמרת התהום הנוראית הזאת, מהמם, קרין. כן. ואני חשבתי לעצמי, התהום היא לא רק נוראית, היא מהמם, תהום, כלומר, היא כל מיני דברים. אבל חשבתי פתאום על ההבדל בין, זה גם כמובן בתוך החשיבה של ביון מהמם, אוגדן אלביון, ההבדל בין החלום, ההבדל בין הסיוט לבין החלום שאי אפשר לחלום אותו. מהמם, מהסיוט אנחנו איכשהו יודעים להתנהל איתו, אנחנו מתעוררים ממנו, אנחנו גם זוכרים אותו, הוא רודף אותנו, יש לנו כל מיני, יש לנו התנהלות, אני רוצה להגיד, התנהלות מצולה עם הסיוטים שלנו. מהמם, אנחנו כן. מבררים אותם לעצמנו, אנחנו מדברים עליהם בטיפולים שלנו, אנחנו מנסים לחלץ מהם מובן. מהמם, הבעיה היא לא הסיוטים, הבעיה היא החלומות שאנחנו לא מצליחים לחלום. אני חושבת שהרגעים שההישמטות לתוך, שאנחנו נשמטים לתוך התהום, זה רגעים שאנחנו נשמטים לתוך החלום שאי אפשר לחלום אותו. כן. אנחנו מצליחים להתמיר את החלום שאי אפשר לחלום אותו לחלום אפילו רע, אנחנו כבר מהמם, בתוך איזה אזור שיש לו קונטורים. אבל החלום שאי אפשר לחלום אותו הוא אתגר נורא נורא גדול לנפש. אירועים כמו השבעה באוקטובר, אירועי קצה מהסוג הזה, הם דומים, אני חושבת, באיכויות שלהם לחלום שאי אפשר לחלום אותו. כלומר, מהמם, לוקח לנו זמן למצוא קונטורים שאפשר דרכם בכלל להיאחז במשהו, להבין מהמם, משהו, אה, ליצור איזה בדיעבד ביחס למשהו. מהמם, ההיחלצות קשורה כמובן באפשרות הזאת, לחלום את החלום שאי אפשר לחלום אותו, אבל לוקח זמן להיות יכולים. מהמם, ואני חושבת שלכן האיכות של ההישמטות של התהום היא באמת
יותר מאשר היא נוראית בהכרח, היא פשוט חסרת קונטורים, זה הדבר שאנחנו הכי מהמם, פוחדים ממנו. אזור שאין לו, אין לו תיחום, שאנחנו, אין שום קואורדינטות שאנחנו יכולים להשתמש בהן כדי לתחום אותו. מהמם. כן, זה המוטיב של המשהו הזר שיש שם. זר לעצמי גם. נכון, מהמם, בטח. קודם כל זר לעצמי. מהמם. כאילו, אם אני מנסה רגע לחבר את זה, אני מטיסה אותנו רגע למדף דווקא. אהה, כאנליטיקאים אנחנו הכי פחות אוהבים את המדפים איכשהו. אהה. את ה... יש איזו משיכה לעומקים, או לפחות למצולות ככה. אז בעצם היינו אומרים שהתאומות, אני אחבר את זה לעוד שני מושגים שהם שגורים כבר בשפה, רק לראות שאנחנו מדברות על אותו דבר, היינו אומרים שהתאומות שויכים בעצם ללא מודע, הלא מודחק, הלא מסומן, זה שלעיתים אפילו לא נחווה, כי הנפש לא יכלה לשאת אותו, ואזורי המצולה הם יותר מתכתבים עם הלא מודע המודחק, במובן שיש שם משהו שאומנם הוא לא בתודעה והוא לא זמין, ויש בו איזה סוד ותעלומה ומשהו שנדחק החוצה, אבל הוא גם תמיד רוכש ומבקש את דרכו אהה. להתגלות. כן, אפשר להגיד את זה, שזה בעצם גם כן. מתייחס לשני המושגים האלה? כן, כלומר, אני חושבת שבמובן הזה באמת המצולה היא, היא שולחת לנו איתותים, כמו שהמודחק שולח לנו איתותים, דרך באמת חלומות, או לא יודעת, פליטות פה, מהמם, או התנהגויות שאנחנו לא יודעים להסביר, או כל מיני סוגים של אה, סימנים שהלא מודע שולח לנו, כשאנחנו מדחיקים משהו, ולכן המודחק תמיד חוזר באיזה אופן. מהמם. כן, לזה ויש אזור, התכוונתי. בדיוק, אבל יש את האזורים שבאמת אפשר לחשוב עליהם, לקאן וביון ודאי חשבו עליהם כאלה אזורים יותר פסיכוטיים, שזה מהמם, האזורים שבהם משהו מורחק גם מהלא מודע, כלומר מורחק, מהמם, מודחק. זה האזורים של התהום. מהמם, האזורים של התהום באמת, לכן הם גם מבעיטים, והם על-ביתיים, הם מבעיטים, יש בהם משהו מהמם, שתמיד, נשאר תמיד זר באיזשהו אופן. מהמם, אבל אי אפשר בלעדיהם גם, זאת אומרת, אני חושבת שבלי שאנחנו מוכנים לגעת גם בקצוות הפסיכוטיים, כלומר, קצוות שחותרים מהמם. תחת החשיבה המוסדרת, אנחנו לא באמת יכולים לחשוב. כן. היו כמה הערות מעניינות בצ'אט, את רוצה רגע אני להתייחס אליהן? רואה. תקריאי אותן, כי אולי לא כולם את מה שאת מתייחסת אליו. הערה אחת זה, מהמם, קודם כל הייתה הערה של רובי קודם, מהמם, רובי כותב, דנה, אם יש אפשרות להיות בתדר תהומי גם במה שאינו קשור למעמקים רגשיים, אלא להיות אחד עם משחק, עם הרהור, חלום בהקיץ, עם חתיכת נוף בחצר הבית. זו שאלה נורא יפה, אני חושבת, מהמם, ומה שעניתי לו בצ'אט, ואני עונה עכשיו, זה שכן, בחוויה שלי כן, זה לא חייב להיות קשור רק בתכנים אה, איומים, תכנים שאי אפשר לחשוב אותם במובן של התוכן, אלא זה יכול להיות הלך רוח או תדר מהמם, שמופעל מול כל מיני דברים גם שנראים לנו על פניו כדברים מאוד פשוטים, סתמיים אפילו, שאין בהם עומק או שאנחנו לא מחפשים בהם עומק. אם אנחנו בתדר הזה, אנחנו נצלול גם לתוך עץ או ריבוע דשא מהמם, או אלומת אור, כי זה הלך רוח. מהמם, ההערה השנייה, מי כותבת? תמר אשל כותבת, לא, רגע, דורית מעוז עוד לפני כותבת, אני חושבת שאזורי השבעה באוקטובר הם באישורי, אזורי כנראה, ההתמוטטות הוויניקוטיאנית במקום שלא היה אני כדי לחוות אותם. זה מהמם, פשוט הערה, זאת לא... מיכל כותבת, זה מרגיש כמו תיאור של תנועה נפשית בתהליך האבל בין כל שלושת האזורים האלה. כן, אני חושבת שזה נכון, אני חושבת מהמם, שבתוך עבודת אבל אנחנו נעים בין כל האזורים האלה, בכל מיני צורות. לא סתם אמרתי שעבודת כתיבה נורא דומה לעבודת אבל, היא באמת מהמם.
כמו עבודת אבל, עסוקה גם בללקוט וגם בלשחרר, גם בלהכניס פנימה וגם להניח למשהו. לעבור להרפות מהמעמד הקונקרטי שלו. אז זה מאוד נכון. ותמר אשל כותבת, תהום האוקיינוס מבחינה גיאולוגית היא המקום שבו נוצרים רכסים חדשים. היא גם המקום שבו שוקעים משקעים שאחר כך עולים לפני הקרקע עם הכוחות הטקטוניים. אז כן, אני חושבת שזו אמירה יפה שמסבירה לנו למה צריך הכל, גם כנראה להיכנס לתוך התהומות וגם לחזור מהם בסופו של דבר. אחרת לא היה מתקיים הערב הזה, שבו אפשר לדבר על התאומות. זה מעניין שאנחנו ככה עברנו מההתמוטטות של וויניקוט ואחרים, ככה לאופטימיות של תהליכי יצירה חדשים ותקווה, כן. ובאיזו אנלוגיה התמוטט לנו הלינק של הערב ויצרנו לינק חדש, אז כן. כן, כן. והוא עובד, אז כן. יש סיכוי. כיוון ששרדנו את החרדה, זה היה די מפחיד, יש להגיד. מה זלדה כותבת כאשר... תקריאי, דנה? כאשר הלילה מעלה את התהום, התהום מעלה שדות וגנים. תודה, איזה יופי. כן. טוב, הארכנו קצת, כי גם איחרנו להיכנס, ואולי נעשה כמה מילות סיכום. את רוצה ככה לסיים עם משהו? אולי עם אבות ישורון? אולי עם האופן שסיימת את המאמר שלך, הכל כך יפה? כן, אני אגיד מילה על אבות ישורון ואז באמת אפשר לסיים. טוב. יש ראיון של עלית ישורון עם אביה, המשורר אבות ישורון, ראיון יפהפה, שבעצם מנסה להבין איך הוא כותב. בתוך ספר שבו היא מראיינת כל מיני כותבים, היא מראיינת גם אותו, בעיניי זה הטבור של הספר, ומשם אני חושבת גם הספר הזה התחיל. בכל אופן, כשהוא מנסה להסביר לה איך הוא כותב, הוא אומר כל מיני דברים שאני לא אעצור עליהם כאן, כי אין לנו זמן, אבל אחד הדברים היפים שהוא אומר בסוף זה שתמיד יש איזה נושא סמוי שהוא מגלה אותו אחרי הפלגת האונייה. כלומר, תמיד יש משהו שמתגלה לו אחרי שהוא כבר התחיל לכתוב משהו שהוא בכלל חשב שהוא משהו אחר. ואני חושבת שבאמת הנושא הסמוי הזה, זה אזורי התהום של הכתיבה של כולנו. זה תמיד מתגלה לנו אחרי הפלגת האונייה. התחלנו לכתוב משהו שנתנו לו כותרת כזאת או אחרת, מובטח לנו שיבצבץ מתוכו בעוד רגע ראשו של דבר אחר, ולא סתם ראש, אלא לשון מושטת במרכז הראש הזה. אני רוצה להגיד, הכתיבה זה הושטת הלשון הזאת. היא הושטת הלשון במובן כפול בעצם. היא גם מושיטה לשון כי היא מורדת, במיטבה היא מורדת תמיד בכוונה המקורית שלנו. לכתוב כך או לכתוב כך, או לכתוב על דבר כזה או לכתוב על דבר אחר. כלומר, היא הופכת אותנו על פינו, במובן הטוב של המילה. אבל היא מושיטה לשון גם במובן של לתת את הלשון. כלומר, להושיט לשון למה שלא העלינו בדעתנו, שאפשר לבקש לו לשון, ושיחד עם זה אין לנו שום לשון בלעדיו. טוב, תודה רבה לך, דנה. זה תמיד איתך זה תמיד הזדמנות ללמוד משהו חדש. תודה. כן. אני נורא מודה לך ומודה לקהל. שמשון, אתה רוצה לסגור את הערב? אני לא יודע אם אני רוצה לסגור את הערב, אבל לדעתי אם לא, אז זה לא יהיה הוגן לאף אחד. אבל מאוד נהנינו, אני חושב, מלשמוע שתי נשים מדהימות, עמוקות, עם המון ידע והמון יצירתיות, מדברות בעצם על איך אנחנו יוצרים דברים חדשים, בין אם זה בשיחה, בין אם זה בכתיבה, ושמאוד מאוד אני חושב הצלחתן לפתוח אזורים חדשים בשביל כולנו בשפות שונות אולי, אבל אני חושב שיש יצירתיות בכל אחת מהרמות של עומק, ולא רק לצלול עמוק, ושהדברים הטובים באמת מביאים את שלושת הרמות, אם תרצו, לדברים מפתיעים ומחדשים. אז תודה רבה לך, מה שחידשתם לנו, ואנחנו נמשיך בעבודה עם עצמנו, להמשיך את זה.
תודה רבה. תודה רבה. תודה. תודה דנה, תודה שמשון, ותודה לכולכם, לקהל, שבלעדיכם אין את הפרויקט הזה של זרמים, אז תודה רבה. נתראה ברעיונות הבאים. מי ייתן ויגיעו ימים שקטים יותר גם לכולנו, נכון. לארץ שלנו ששקעה לתאומות. כן. תודה רבה.